הזוהר הקדוש, דף היומי. אנחנו לומדים היום בעזרת השם בפרשת שלח לך עמודים פי ה' עד פי ז' שור 29. למדנו דבר חשוב מאוד בשור הקודם, שאותו שליח מעולם הבא שמדבר עם רבי שמעון בר יוחאי, רבי שמעון בר יוחאי שאל אותו שאלות והוא עונה לו. אחד הדברים שהוא מספר לו, הוא אומר לו, מראה העולם הזה הוא לא כמו מראה העולם הבא. הגוף של העולם הזה הוא לא קיים בעולם הבא. כי העולם הזה הוא הפוך מעולם שאנו נמצאים בו, אומר אותו שליח בעולם הבא. זה לא אותו מקום. מה חסר שם? אין תגשמיות שם. אומר, בזמן תחיית המתים אפילו כחוט השערה לא יהיה ממעשה העולם הזה. אומר, אולי יהיה קצת, אולי יישאר, הרי כתוב שהקדוש ברוך הוא דר בתחתונים, אולי יהיה העולם הזה. אומר, לא, לא יהיה מעולם הזה. הכל יובד, אחר כך מהרצון לקבל יהיה מעין עיסה בתל התחייה, ויעביר ממנו כל הזוהמה, ואחר כך הגוף יהיה בריאה חדשה. מי זה הבריאה החדשה הזאת? איך יראה הגוף בעולם הבא? על זה אנחנו קצת רוצים לדון. ולמה זה כל כך חשוב? כדי לדעת מה לשאוף. יש כאלה שבטעות שואפים לכך שהבורא יתגלה בבריאה הגשמית, בתפיסה הגשמית, והבורא ירד למקום הזה. זה עלול להיות, חס ושלום, כפירה, כמו עבודה זרה. ומזה צריך להיזהר מאוד. אנחנו מאוד רש כף חטא. על הדברים האלה אומר לו רבי שמעון, ודאי ידענה דעת ולמלובשין תמן בלבוש יקר. דגוף הדחיה קדישה, אי הווה בגרבנה דה בהי אלמה. ברנה שדידך זה בהו גופה, כגרבנה דעת ולקיימין בהו אלמה. שואל אותו רבי שמעון שאלה מאוד חשובה. אומר לו, קודם כל ודאי ידעתי שאתם בעולם האמת, בעולם הבא, מלובשים בלבוש יקר, של גוף טהור וקדוש. שואל אותו שאלה, האם יש כאין זה, זאת אומרת הלבוש היקר הזה, הלבוש של, שנקראים לבושי אור, בלי העולם הזה, כמו גופים רוחניים, האם יש כאין זה בעולם הזה? האם יש אדם הנראה כאן, באותו הגוף, כאין שאתם עומדים בעולם ההוא? האם פה יש גופים כאלה רוחניים? מה הוא עונה לו? רש כפתת. אמר לה, מי לדע שהיינו כמי רב מטיבתא, תרנו למין דהתלבשו בננה, בתר דסבלו צער על חובה, דלה התחזה לגלה, ושאלו דה כמי רב מטיבתא, והוא אמר, דה אהבה בהי על מאחי, מנהלן נכתיב, והי ביום השלישי ותלבש אסתר מלכות, התלבשת בעוד יוקניה דהו אלמה, מלכות דה רוחה דקוצ'ה, דה מלכות שמיה, נשיב רוחה, מאו רוחה דה אווירה דהו אלמה, והתלבשה באסתר. אז הוא עונה לו. בוא נראה מה הוא עונה לו. הוא אומר לו, דבר זה שאלו בית עלמים, דהיינו נערים, לפני רב מטיבתא. הרב של הישיבה בעולם העליון, שנתלבשו בינינו אחר שסבלו צער על חטא שאינו ראוי לגלותו, עשו את התיקון שלהם, והם הגיעו לישיבה. שאלו את זה לפני רב מטיבתא, והוא אמר, מה התשובה שלו? שהיה בעולם הזה כך. מאין לנו? הרי את הדברים שלנו אנחנו לומדים מהכתובים. איזה פסוק אתה יכול להראות לי שזה מראה את זה? אומר, כתוב, ויהי ביום השלישי, ותלבש אסתר מלכות, שפירושו, שנתלבשה באותה צורה של העולם ההוא, ומלכות פירושו, רוח הקודש. זאת אומרת, כשאדם מתלבש ברוח הקודש, אז יש לו לבושים של אותו עולם. שהיא נקראת מלכות, דזיר אנפין, הנקרא שמיים, נושבת רוח, מרוח
מהרוח ההוא של אוויר עולם ההוא, ונתלבשה בו באסתר. זאת אומרת, יש איזושהי רוחניות שבאה ומתלבשת באדם, יכולה להתלבש באדם, במקרה הזה באסתר, שזה נקרא רוח הקודש. רוח שבא משמיים, לא אותו רוח של עולם הזה. מה זה רוח? הרוח היא זו שמייצרת תנועה ומוציאה ממקום הנפישה, שהיא עמידה במקום, למקום של תנועה הנותנת חיים. אסתר קיבלה תנועה נפשית של חיי העולם הבא, וזה מה שמפעם בה. זה נקרא רוח הקודש. שרוח הקודש מפעמת באדם, מקבל תנועה נפשית של עולם הבא. חיות. רש למד, רש למד. עוד רש למד. וחד על עד כמה מלכה חשברוש, וחמה ולבושה דינורה, דיוקנה ידמה למלאך אלוקים. פרחה מיני נשמתה לפום שעתה. מרדכי ופאחי דכתיב, ומרדכי יצא מלפני המלך בלבוש מלכות. לבוש מלכות ודאי דיוקנה דאו אלמה. ועל דה כתיב כי נפל פחד מרדכי עליהם. פחד מרדכי ולא פחד החשברוש. אמר רבי שמעון, כמה מתיקין אינון מילין, זכאך ולקי, ואה ידנה דצדיקאיה, באה ילמה מתלבשן בלבושה דיקרא לבוש מלכות, ואה חיו ודאי. וכשנכנסה לפני מלך אחשוורוש, אסתר המלכה, וראה לבוש ההוא של אור, שזה הדבר החדש, לבוש של אור. לשים לב לכתוב, לבוש של אור זה אומר שיתחדש זיווג חדש, אור, כלי חדש, לבוש של אור. מה זה לבוש של אור? לעומת אור. אור זה מלכות שבא מצד האדם. אור זה אומר שהכלי הוא כמו האור. איפה היה לנו כלי כזה? כאשר הנשמה הייתה באצילות. אז האור והכלי, בגלל שזה מדרגת חוכמה, היו כאחד. הלבוש, האור, לא נפרד עדיין מהאדם. ואז הצורה של הלבוש של הגוף היה כמו של האור עצמו. לזה צריכים להגיע חזרה. זה נקרא לבוש של אור. לא שאין גוף, לא שאין רצון לקבל, יש. אבל הוא נקרא בעל מנת להשפיע כמו האור. ואז צורתה נדמה לו למלאך אלוקים. ופרחה נשמתו של המלך אחשוורוש לרגע. ואם תגיד רק, היא אומר לו, גם מרדכי. מרדכי גם כן לבש לבוש של עולם ההוא. דהיינו לבושי אור. מאיפה את זה למדנו? שכתוב, ומרדכי יצא מלפני המלך. איך הוא יצא? בלבוש מלכות. לבוש מלכות, כבר אמרנו על אסתר, שכתוב עליה, ויהי ביום השלישי ותלבש אסתר מלכות. גם כאן, מרדכי יצא לפני המלך בלבוש מלכות. לבוש מלכות ודאי. דהיינו צורה של עולם ההוא. צורה שבאמנת להשפיע. ועל כן כתוב, כי נפל פחד מרדכי עליהם. פחד מרדכי, ולא פחד אחשוורוש. כלומר, לא מטעם שגידלו אחשוורוש, אלא מפני הלבוש שלו, שמעולם הוא. לא בגלל שעכשיו עשה אותו אחשוורוש, שם אותו על סוס, גידל אותו, נתן לו את בית המן, לא בגלל זה. אלא מפני שהלבוש שלו, שמעולם הוא. אמר רבי שמעון, כמה מתוקים הם אלו הדברים, אשרי חלקי. והרי אני יודע שצדיקים בעולם הזה מתלבשים בלבוש שנקרא לבוש מלכות. וזו המסקנה. וכך הוא ודאי. אז מי שצדיק מקבל רוח הקודש, מתלבש בלבוש חדש ויכול לחיות ישויות רוחניות. ואז יש לו ידיעות לפי הלבושים. האור
מתקבל לפי הלבוש. אז אם יש לו לבוש מלכות, אז הוא מקבל תובנות של עולם ההוא. תובנות בלי זמן ומקום. תופס כללים, לא כללים של עולם הזה, כללים של עולם האמת. וזה נקרא לבוש מלכות. פה יש שאלה. מלא הוא לובש לבוש מלכות, ואסתר לבשה לבוש מלכות, אבל איך אחשוורוש הרשע ראה לבוש מלכות? איך העם, שהעם היה נבוך, שנפל פחד של כל הגויים, פחד מרדכי נפל על כל אומות העולם? איך? בגלל שלבש לבוש מלכות? הם יכולים לראות מה זה לבוש מלכות, אותם רשעים שלא הולכים בדרך השם? בואו נסתכל עלינו. אנחנו, שרואים צדיקים גדולים, שבעל הסולם היה פה לפני 100 שנה, הרבה שהיה פה לפני 30 שנה, האם אנחנו, כשראינו אותו, ראינו לבוש מלכות? ראינו אדם שיש לו הנהגות שאנחנו לא כל כך מבינים איך הוא עומד בהן. מה אנחנו רואים בלבוש מלכות? מה הוא עושה? הוא עף באוויר, הוא עץ מהר, הוא נעלם וחוזר, מה קורה איתו? איך אנחנו מסוגלים לראות בכלל לבוש כזה? התשובה היא, אנחנו לא מסוגלים. אנחנו, מתעורר לנו פחד ואנחנו לא יודעים למה. אבל מה קורה אם לא מתעורר פחד? אנחנו רואים למשל את ירמיהו הנביא, תראו בירמיהו בעוד כף, נדמה לי, בפרק כף, מסופר שם אחשור ששם אותו בכלא, שם אותו בבור, בגלל שהוא ניבא נבואות לא ראויות. משה רבנו, רצו לסקול אותו באבנים, רדף אחריו אחרי פרעה, למה לא פחדו מהם? מה, לא היה להם רוח הקודש? ודאי היה להם רוח הקודש. אז איך זה שלא נפל פחד עליהם? אז יש, צריך לומר, שלפעמים הקדוש ברוך הוא מגלה את זה לאנשים, ולפעמים אינו מגלה לאנשים. וזה נעשה בנס. פתאום יש בן אדם שמרגיש שהוא פוחד. פוחד. פתאום נופל אימה ופחד מאדם גדול. לא בגלל גודלו מבחוץ. יש הרגש ממנו. מי מרגיש? הנפש הפנימית שלנו. מבחוץ לא מרגישים זה. הנפש הפנימית לפעמים היא מקבלת גילוי מלמעלה, ואז נופל פחד היהודים עליהם. נופל פחד מרדכי עליהם. הפחד של הנקודה הפנימית מתעוררת, ואז הנפש רואה. אז זה כתוב, כל משרוח הבריות נוחה ממנו. רוח המקום נוחה ממנו. מה הכוונה? אנחנו ראינו הרבה, אומר הרבש בשם בעל הסולם, אנחנו ראינו הרבה צדיקים שרוח הבריות בכלל לא הייתה נוחה מהם. אז איך אנחנו אומרים, מה נגיד, שרוח המקום לא נוחה מהם? הרי הם צדיקים. אלא צריך לומר, שמדגיש, לא כתוב גוף הבריות נוחה מהם, אלא רוח הבריות. הגוף אולי לא, התפיסה הגופנית לא נוחה להם. אבל הרוח של הבריות כן אוהבת את הצדיקים הללו. ולכן, אם הם מגיעים לרגעי אמת, אז הם באמת אוהבים את הצדיקים. הנפש הפנימית שלהם, הרוחניות שלהם, אוהבת את הצדיקים. ואת זה בודקים. האם הרוח שלך אוהבת את מה שאני מדבר עכשיו? אוהבת את הזוהר? הגוף לא, אני יודע. הזוהר אומר, צריך לעשות עבודה פנימית, צריך נפש, צריך... אומר, אין גשמיות בכלל. הגשמיות בכלל לא תהיה, היא תיעלם. זה לא נוח לגוף. לרוח זה נוח. אז כשאנחנו אומרים, ככה אני חוזר על השאלה, מה הכוונה היא שהמלך אחשוורוש ראה באסתר לבוש ההוא שלו, והצורה שלה נתמתה לו כמלאך אלוקים, פרחה נשמתו ממנו לרגע. היה רשע, אלא שגילה לו זה הקדוש ברוך הוא. ואז זה קרה לו. מתי זה מתגלה ומתי לא, זה אנחנו לא יודעים. זה הקדוש ברוך הוא מחליט. רש למד א'. עוד רש למד א'. אמר לי, אווירה דגן עדן, השיבו דרוך הקודש הינון, ומתלבשן בצדיקאיה, כגבנה דאבו באי אלמה, ולבטא רוח קודש השרת על רשע דכל חד וחד, ואיתתה ואיתבידה לאיתרה, וכך אבא למרדכי דכתיב בלבוש מלכות, דיוקנה דאו אלמה, ולבטא ותרת זהב גדולה, דעת תרת אשר ית אל רשעיון דצדיקאיה באו אלמה,
קד קבילו ישראל אורייתא כגב נדה אבא לאון. עד אחיו עוד הכתיב באו והתנצלו בני ישראל את הדיאם מהר חורב. התפשטו מהו לבושה. אמר לו, האוויר של גן עדן הוא נשיבת רוח הקודש. הוא מתלבשים בו הצדיקים כאין שהיו בעולם הזה. ואחר כך, רוח הקודש שורה על ראש כל אחד ואחד ונתעתר בו, ונעשה לו עטרה, כתר. וכך היה למרדכי, שכתוב בלבוש מלכות. בלבוש מלכות פירושו בצורה של עולם ההוא. ואחר כך, ועטרת זהב גדולה. מה זה עטרת זהב גדולה? זוהי העטרה השורה על ראש הצדיקים בעולם ההוא. כשקיבלו ישראל את התורה, היה להם גם כן כן זה, דיינו לבוש של עולם ההוא, עד שחטאו. שכתוב בהם, והתנצלו בני ישראל את עדים מהר חורב. מהו עדים? עדים זה לבוש של עולם ההוא. דיינו שנתפשטו מלבושו. זה הפירוש, והתנצלו בני ישראל מעדים. עדים זה גם, בחוכמה למדנו, שאר הכוונות על דרושי פסח, נדמה לי בדרוש וב, אז הוא כותב שם שעדי, שתבואי בעדי עדיים, עד, זה נקרא קטנות של מדרגת חוכמה, שזה שם אחדתם. וזה הלבוש של המדרגה הפנימית. אולי לכן זה נקרא עדיים. רש למד בית. עוד רש למד בית. וכן כתיב ביהושע, כהנא רבה, הסירו הבגדים הצועים מעליו. וכתיב, וילבישו בגדים, אילין לבושין דאו אלמה, מאחה מילין קדמאין, ומאחה דכל זימנה דגופה, דאי אלמה קיימה בקיבר בקיומה, לה התלבש רוחה בלבושה דאו אלמה. תכתיב, ויסירו הבגדים הצועים מעליו בקדמתה, ולבטר וילבישו בגדים. ומלאך השם עומד, מה הוא עומד? אל הדע הוא יתרא דקרא מלאך השם. דקיימה על רשם דצדיקיה, ודאי הוא עומד. עומד על רשע לאלה, לבטר דהתלבשן בעי לבושה דקרא. וכן כתוב ביהושע כהן גדול. הסירו הבגדים הצועים מעליו. צועים, אומר בעל הסולם, זה מלשון צא, צא ואל תבוא. צועים זה שהם יצאו מהמדרגה, שזה הרצון בלמנת לקבל. וכתוב, וילבישו בגדים. איזה בגדים? לבושים של עולם ההוא. לבושים חדשים, בעולם האמת צריכים לבושים אחרים. מכאן משמע דברינו הראשונים שצריכים, מקודם לסתום את העיניים למת. כשמישהו מת, צריך לחסות את עיניו. שאל רבי שמעון בר יוחאי את אותו שליח שבא ממקום אחר, שבא מעולם האמת. שאל אותו, למה צריך לסתום את העיניים? אולי נפתח לו את העיניים כדי לגלות את זה שהוא צריך לקום לתחיית המתים? אומר לו, לא, אי אפשר לפתוח לו את העיניים. מכיוון שכשהוא מגיע לעולם האמת, אחרי שהוא נפטר מעולם הזה, אז הוא לא יוכל להיכנס לעולם הבא אם לא סוגרים לו את העיניים. לכן הוא אומר, מקודם לסתום את העיניים מכל מראה העולם הזה, חייב. צריכים. שהם נחשבים כבגדים צועים. זאת אומרת, תפיסת העולם הזה נראה כבגדים צועים. אתה רוצה להבין משהו רוחני? תוריד את התפיסה של העולם הזה. מה זה תפיסה של העולם הזה? זמן ומקום. אתה לומד על אברהם אבינו, תוריד את התפיסה של העולם הזה. אומר בעל הסולם, בתלמוד עשר ספירות, לפני שמתחילים ללמוד בפתיח, אתה רוצה ללמוד נכון את חוכמת הקבלה, תלמד אותה בלי זמן, מקום, היעדר ותמורה. למה? כי
כי אם אתה לומד את זה במסגרת של גופניות, כמו של העולם הזה, אתה טועה, ולכן הסתתרה החוכמה. ולא ניתנה, אלא לברי לבב. אלא לכאלה, שכותב, כמו שמביא בהקדמה, שניתנה רק למי שבאמת רוצה לעבוד עם לב חדש. לא עם לב האבן. ואחר כך יוכל לזכות למראה של עולם, או שהם הבגדים החדשים שהלבישו את יהושע. ומכאן משמע שכל זמן שהגוף של עולם הזה, שנקרא בגדים צועים, נמצא בקבר בקיומו, אין הרוח מתלבש בלבוש של עולם הוא. שכתוב, ויסירו הבגדים הצועים מעליו בתחילה, ואחר כך בלבישו בגדים. וכתוב, מלאך השם עומד, שואל, מה הוא עומד? הוא משיב, אלא זה הוא ההתרה שנקראת מלאך השם. העומדת על ראש הצדיקים כאן. זה שכתוב עומד. דיינו שעומד על הראש מלמעלה, אחר שנתלבשו בלבוש היקר הזה. זאת אומרת שהסדר הוא לבוא לעולם האמת. ואם אתה רוצה לבוא באופן ראוי לעולם האמת, אתה צריך לבטל את עצמך לגמרי מהתפיסה של עולם הזה. וזה מאוד קשה. מאחד יודעים שמלכות היא רוח הקודש? כי מדובר על מלכות האצילות. ומלכות שמיים שנקראת מלכות האצילות, היא זו שהולידה את אדם הראשון, היא נמצאת למעלה מפרסה, ולכן היא לא מקבלת שום נקודה גשמית. באמת אדם הראשון נולד ממנה, והוא נולד רוחני לגמרי. כל הגשמיות מתחילה רק לאחר חטא אדם הראשון. כך כותב הארי הקדוש. הלאה, רש למד ג' עוד רש למד ג' תרן גופין כחד עלה יחלין למקם. כל זימנה דאי קיים, רוך עלה מקבלה אחרה. התעבר דה, האחרה זמינה מיד. ודאי דנפיק ודעל, כגבנה דה עצר טוב ועצר רע. בעי אלמה, לה בעי קוד שביר חוד, את רווי וכמון כחדה. בית גופים יחד אינם יכולים להימצא, כי התפיסות האלה סותרות אחד את השנייה. כל זמן שזה, של עולם הזה נמצא, אין הרוח מקבל לבוש אחר של עולם ההוא. נעבר זה של עולם הזה, הרי מוכן האחר מיד. ודאי, זה יוצא, זה נכנס, מה זה זה? רוצה לומר, השליטה. של זה יוצאת. השליטה של זה נכנסת. למה אני מוסיף את המילה השליטה? כי מיד הוא נותן לנו דוגמה, והוא כאין יצר הטוב ויצר הרע בעולם הזה, שהקדוש ברוך הוא אינו רוצה ששניהם יקומו בגוף אחד, אלא שאם היצר הרע שולט, בורח יצר הטוב. אם יצר הטוב שולט, בורח יצר הרע. אז לכן נוספנו גם את המילה שליטה. ובאמת השליטה היא צריכה להיות שליטה של יצר הטוב. אבל אם אתה נותן ליצר רע לשלוט, אז יצר הטוב הולך לו. אבל בעולם הדוגמה היא רק לעניין השליטה. אבל לגבי הלבוש, אומר שצריך להיעלם לגמרי, לא להיות. ובכל זאת, מה זה הלבוש של עולם הזה שיש עליו שליטה? זה אומר שיש פרטיות. זאת אומרת שהפרטיות, הפרטיות של עולם הזה תישאר, אולם כחלק מכלל. זה כמו שהיא לא תהיה נקודה. עוד פעם רגע. העולם הזה לכאורה נשאר. המושג עולם הזה זה ההשתוקקות.
הפרטית של האדם. ההשתנקות הפרטית של האדם תישאר, אבל היא לא תראה בצורה של עולם הזה. למה? כי הצורה הנראית היא לפי הכלל ששולט. הכלל ששולט זה עולם הבא. אז יראה במסגרת של עולם הבא ולא במסגרת של עולם הזה. זה מה שהוא אומר, אם יצרה שולט, בורח יצרה טוב. ואם יצרה טוב שולט, בורח יצרה רע. רש למד דלת. עוד רש למד דלת. אמר לתבנה על מה דכתיב, והשטן עומד על ימינו לסתנו. וכי יהושע בן יהוצדק כך, שר בני על מהלכת כמה וכמה. אמר לחסיד הקדישה, כמה תמירין סתימין מילין אילין, אף על גב דחברה יעדין במילין דאו על מה, לא יחלי נמינדה ברזי נילין. אמר לו, תמה אני על מה שכתוב, והשטן עומד על ימינו לסתנו. למה על ימינו? למה לא על שמאלו? ואם ישוע בן יהוצדק, אותו כהן שאמרנו ש... כדי לבוא היה צריכים להוריד לו את הבגדים הצועים וללביש אותו בבגדים חדשים. אם ישוע בן יהוצדק כך, שאר בני העולם, על אחת כמה וכמה. כך שואל, ואומר לו, אותו שליח, חסיד קדוש, כמה נסתרים וסתומים דברים אלו. אף על פי שהחברים יודעים הדברים של עולם ההוא, אינם יכולים לדעת בסודות האלו. אלה סודות שהם סודות שהם גנוזים, גם אם יודעים ידיעות, צריכים ממש להיות שם בעולם האמת וללמוד במטיבת העליונה כדי לדעת את הסודות. מה הסודות? ראש למדי. עוד ראש למדי. אמר לה, כיוון דברנש, באו אלמה, אמר אותו אל תהיל, יתלעו שטן להסתעלה, ולא די לדאפיק נשמתי מיני. וקטילה, אמר לה, אי חסיד הקדישה, זכח ולקח, תחזה, תיובת דשטן לאהבה, אלא בגין דלה התלבש, אהו זכה בלבושה דחיה קדישה. דכיוון דחזה דאו שטן ללבושה דילי דחיה, ולא התחשיב על דעס דלה. מה היא טעמה? בגין דה התלבש, באו לבוש יקר, מיד לבושה דזוהמה. ואביתה דאו שטן יתבטל ויעבור מעלמה, ולהניחה לאל לשטן. אמר לו, כי מה הייתה השאלה? אומר, למה השטן, גם בעולם הבא, עדיין מסתין, עדיין עומד לימינו לשטנו? כך כתוב על יהושע, בן יהוצדק, כהן גדול. אז אם עליו ככה, על כל אחד מאיתנו שיגיע לעולם האמת, גם יעמוד השטן. הוא שואל למה? מה רוצה השטן? הוא כבר הגיע לעולם הבא, לבש לבושים חדשים. אמר לו, כיוון שאדם בעולם ההוא, איזה תועלת יש לשטן להסתין עליו? לא די לו בזה שהוציא נשמתו והרגו, הרי השטן רצה את נשמתו, הרג אותו מהעולם הזה. כי לא רצה שימשיך לעשות עבודה. עונה לו, אותו שליח לרבי שמעון. אמר לו, אהה חסיד קדוש, ככה הוא קורא לרבי שמעון, חסיד קדוש. אשרי חלקך, בוא הורי. תשוקתו של השטן לא היה, אלא כדי שלא יתלבש צדיק הזה, יהושע בן יהוצדק בלבוש טהור וקדוש. כיוון שראה השטן שלבוש שלו נדחה ולא נחשב, מי הוא הלבוש של השטן? תפיסת העולם הזה, של זמן ומקום. דהיינו בגדים מצויים, על זה הסתין עליו. למה הסתין עליו? הוא שואל, מה הוא הטעם? למה שיסתין עליו? הרי כבר הפסדת במערכה, אז תעזוב אותו. הרי כבר נתנו לו לבושים חדשים. אומר, הוא משום שהוא התלבש בלבוש יקר הוא. מיד הלבוש של זוהמה, הוא פעולת השטן, התבטל ויעבור מן העולם, אז הוא נראה שהשטן. והכן, לא רצה בזה השטן. הוא אומר, מה פתאום הוא נותן, מה פתאום נותנים לו כאלה לבושים? אבל הוא כבר נתן לו, נכון, אבל זה כואב לו. מראים את הכאב של השטן, ואת זה שהשטן לא רוצה. מה זה לא רוצה? זה לא איזה שם... עומדים ומתווכחים שמי צועק יותר חזק. אלא לא רוצה, הכוונה היא שיש התנגדות, וצריך לעמוד כנגד ההתנגדות הזאת גם בעולם האמת. אם אדם לא להבין זה קצת, צריכים לראות
שכל פעם מחדש, כשאדם תופס איזושהי נקודה רוחנית, שעל נקודה של אהבה, הוא מיד מרגיש שהוא צריך לעשות משהו. משהו דוחף אותו למשהו פרקטי. אבל במשהו הפרקטי מאבדים את הרגש. בכל זאת אין לנו ברירה, כי אנחנו עושים את התנועה מבפנים החוץ, מבפנים החוץ. זאת אומרת, אנחנו עושים תנועה פרקטית, אבל באמת, מה שאנחנו צריכים לרכוש זה משהו פנימי עמוק. ואת המשהו הפנימי הזה שאנחנו צריכים לרכוש, זה העולם הבא. אז השטן עוד פעם אומר לי, רגע, אבל מה זה עושה בעולם הזה? מה התכלס בעולם הזה? מה הרווחת? כסף הרווחת? בית גדול הרווחת? דשא הרווחת? בריכה יש לך בבית? זה הוא שואל אותנו. הוא מסתין עלינו, אומר, תעזוב את הרוחניות. אתה לומד תורה, תכלס, אתה יודע מה לעשות או לא יודע מה לעשות. לא שלא צריך לדעת. כי יש דירושים של עולם הזה שמכינים אותנו לעולם הבא. אבל באמת מה שחשוב זה עולם הבא. לכן יש התנגדות כזאת גדולה בעולם לתפיסות רוחניות. כי אנשים לא רוצים תפיסה רוחנית. הם רוצים תפיסה גשמית. מה זה אומר מבחינה פרקטית בעולם הזה? מה אני מרוויח פה בעולם הזה? מה זה, זה מה שהשטן שואל. רש למד וב. עוד רש למד וב. ותו דבכל זימנה דלה התלבש, פק דרוכה לאו גופה דזוהמה דילה. וניחה לי לשטן, וכיוון דהתלבש, באו לבוש יקר, עית בטיל, גוונה דייצר בישה. וגופה דילה ולטלה דוכרנה בעדה לאלמין. ועוד, כי בכל זמן שלא נתלבש בלבוש עולם ההוא, פוגד הרוח לגוף המזוהם שלו. שאיפה נמצא? בקבר. אז במקום שהרוח שלו תיכנס לגן עדן, אז היא עדיין צריכה לבקר בקבר את הגוף המזוהם. ורצוי זה לשטן. וכיוון שנתלבש באותו לבוש יקר של עולם ההוא, הרי נתבטל כל גווני היצר הרע והגוף שלו. ואין לו זיכרון עמו לעולם. האם צריכים, אם כך, לוותר על הזיכרון הגשמי או לא? התשובה היא כן. אתה צריך לוותר על הזיכרון הגשמי ולאשר אצלך רושם רוחני. ולכן יש עניין לא כל כך להתאפס למקרה שקרה. בני אדם מאוד מאוד תפוסים במקרה ורבים על המקרה. אבל מה אתה מפיק מהמקרה? מה הנפש, הרגש, הרוחניות, שאתה מפיק מהמקרה שהיא מעבר לזמן ומקום? לזה תכוון. ותעזוב את המקרה, זה השטן דוחף אותך עוד פעם למקרה. אבל מה קרה? ולמה עשית ככה? ואיך זה היה? תעזוב את המקרה. תפסיק לדבר כל כך הרבה על העבר. תדבר על מה יש בך כרגע, ולאן אתה הולך עם זה לעתיד. אחרת אתה נתפס בתפיסות של עולם הזה. רש למד זין. עוד רש למד זין. ויתמה דען אין פק דין לבי קיברי ברש כל לילה, לאו על גופה אלא על נפשה. דעה כל זימנה דביסרא קיימה, רוחה פק דעלה דנפשה, ונפשה פק דעלה גופה. אבל אשתה, פקדונה דילה ניהו לנפשה. דיהו משתקחה בשתרת בשיקוך גרו גרמה. ובגין כך ברש כל לילה, פקדונה דרוחה לנפשה ולא על ביסרא. ואם תאמר, הרי אנו ארוחות פוקדים בית הגבעות בתחילת כל לילה. ואם הגוף נעבר מן העולם, ואתה אומר שבעולם האמת כבר אין את הגוף, אז יש לשאול, למה אנו פוקדים את הגבר? ככה מדבר איתו אותו שליח שהוא רוחניות לגמרי, ואיתו מדבר רשב"י. אז הוא אומר, הוא שואל עצמו, ואומר, ואם תשאל, למה הרוחות פוקדים את הקברים? הוא משיב. זה אינו על הגוף. הרוחות שבאים לבית העלמין, לבית הגברות, לא באים בשביל הגוף, אלא על הנפש. כי כל זמן שבשר הגוף נמצא, הרוח פוקד את הנפש. הרוח בא לראות את הנפש שבאה על הגוף. כי היא עוד לא יכולה לעלות למעלה. והנפש עצמה, היא פוקדת את הגוף. כי היא עדיין קשורה אליו. מה זה פוקדת אותו? היא עדיין, עוד לא, עד שהגוף נרכב, אז היא יכולה הנפש לעלות. אבל אתה שבשר הגוף נעבר מן העולם,
12 חודש בדרך כלל, הפקידה שלנו היא על הנפש, שהיא נשתקרה ונשארה בהשקט בתוך עצמות הגוף. זאת אומרת, שמשהו בכל זאת נשאר. מה נשאר? למה בכלל מבקרים בקברות צדיקים, או כל אחד הולך לקברי אבותיו, אמאותיו, האנשים שקרובים לליבו? אז אומר שבתוך העצמות של הגוף יש את הנפש שהיא עדיין נשארת. בגלל זה יש ערך גדול לגופות. שואל, אבל הכל נרכב, גם העצמות נרכבים. אז איך אתה אומר לי שבתוך העצמות, אומר, יש את הנפש ההיא? הוא אומר, יש עצם אחד שנשאר ממנו תמיד בקבר, שנקרא עצם הלוז. משום זה בתחילת כל לילה, פיקדון של הרוח הוא לנפש, שנמצא, אפילו אותה נפש שנמצאת בעצם הלוז, שהיא תקום לתחיית המתים, ויש געגוע לנפש הזה, ולא על בשר. ואם תגיד, האם הנפש הזאת לא מתגלגלת? גם אחרי שהתגלגלה, אותה נפש שהייתה בעולם הזה, עדיין נשארת, והיא צריכה לקום לתחיית המתים. ולא על הבשר. הבשר כבר נרכב. ולכן הבשר הזה כבר לא ראוי, כי הבשר הזה בא רק מתפיסת העולם הזה. וברגע שהתפטר מתפיסת העולם הזה, לא צריך לחנות את הגופה, ולא צריך לשמר את הגופה, היא צריכה להירכב באפר, ולכן לא כדאי לשים אותה בתוך ארון, היא צריכה להירכב באפר, וטוב שתירכב באפר. זה התפקיד שלה. לכן גם לא שורפים את הגוף. אחת הסיבות, שעוד סיבות. הסיבה שאנחנו לא שורפים ביהדות את הגופות, זה מכיוון שנשאר שם משהו מהנפש, ואתה מבטל את אותה נקודה נפשית, אז הרוחניות כבר לא יכולה לבוא לאותה נפש. לאן היא תבוא? אם שרפת את הגוף. לכן צריך להשאיר את הגוף כדי שהעצם הזאת יישאר, עצם הלוז. והנפש בתוכה והרוח תוכל לבקרה. למה היא צריכה לבקר אותה? שתזכור אותה לתחיית המתים. שאלות חזרה. שאלה ראשונה, מה ההבדל בין לבוש עולם הבא ללבוש עולם הזה? שאלה שנייה, מהיכן למדנו שלאסתר ולמרדכי היה לבוש של עולם הבא בהיותם בעולם הזה? שאלה שלישית, כיצד נפל פחד מרדכי על אומות העולם? כיצד הם ראו את הלבוש החדש שהתלבש? הרי זה לא גלוי לעיניים בשריות. הבא, הסבר את הכתוב ביהושע הכהן גדול, הסירו בגדים הצועים מעליו, הסירו לא הסירו, וילבישו בגדים. מה זה אומר לנו מצד עבודת נפש? שאלה הבאה, מדוע חייב לפשוט את בגדי העולם הזה כדי להתלבש בבגדי העולם הבא?
של אבא, אם הגוף נעבר מן העולם הזה, למה אנו פוקדים את הקבר? למה הרוחות, סליחה, פוקדים את הקבר? וכן, למה נכון לבקר בקברים של יקירנו ושל צדיקים? עד כאן היום, תודה רבה.